עכשיו שכל, מה עדיף? שיהיה לך יותר שכל או פחות שכל? יותר שכל. הוא אומר שעדיף שיהיה לו יותר שכל. עכשיו השאלה היא אם את התשובה הזאת אומר את זה מתוך שכל או מתוך חוסר שכל. כשהוא אומר עדיף שיהיה לי עוד שכל, הוא אומר את זה עם שכל או בלי שכל? זאת השאלה. מה אתה אומר? שאני אמרתי את זה בלי שכל, כי לא בדקתי. למה? כי לא בדקתי בכלל מה... ואת מה שאתה אומר עכשיו, את זה, אני אומר, אבל עם שכל או בלי שכל. אוקיי, עכשיו בוא נשאל שאלה אחרת. לא יודע, עכשיו שאלה אחרת, עכשיו שאלה אחרת. בן אדם שיש לו יותר שכל, החיים שלו יותר טובים או פחות טובים? תלוי. נגיד. יותר טובים. יפה, עכשיו במה הם פחות טובים? זאת השאלה. פחות טובים. שאין שכל את דאגות, אז יש יותר... זה לא נכון, זה לא האמת. עכשיו אתן לך את הפרספקטיבה הבאה. שכל מאפשר לך לראות עוד דברים, עוד אפשרויות, עוד פתרונות, עוד זה, עוד זה, עוד זה, נכון? שכל מראה לך עוד דברים. אבל, ואז אם יש לך פחות שכל, אתה מוגבל. אתה אומר, איך לפתור את זה? לא יודע, לא מבין. אתה יכול לראות שלושה מהלכים קדימה? שני אנשים משחקים שחמט. אחד יכול לראות עשרה מהלכים קדימה, אחד שניים. מי ינצח? הוא שורה עשרה. למה הוא רואה עשרה? כי יש לו יותר שכל. אחד, נגיד, שני אנשים יוצאים בדוקרה, ואחד רואה מה הולך לקרות, אחד לא רואה מה הולך לקרות. מי ינצח? הוא שראה מה הולך לקרות, כי יש לו יותר שכל. בממוצע, אם יש לך יותר שכל, שרץ יותר מהר, שחושב יותר מהר, אתה עושה יותר חישובים, אתה מחשב, מה עדיף שיעבוד לאט או מהר? עדיף שיעבוד מהר, שני מחשבים, מה זה מחשב? שהוא חושב, הוא חושב מהר. איזה מחשב עדיף, איתי או מהיר? עדיף מחשב מהיר, שהוא חושב יותר, נכון? על פניו נראה ששכל זה עדיף. אבל, מה האמת? האמת היא ששכל גם מגביל אותך. שכל, בנם שלו שכל הוא גם סוג של נכה. למה? כי השכל מגביל אותך. יש הרבה פעמים בחיים, שאתה נגיד רואה משהו מסוים, ונגיד, השכל גרם לך פתאום לראות דבר רע, ואם לא לך שכל לא היית רואה את זה בכלל שזה רע. קורית איזו סיטואציה, ואם לא לך שכל, נגיד ילד קטן, תגנוב אותו נגיד, ותגיד לו, לא, אני בכלל עשיתי לך טוב. הוא יאמין לזה או לא? יאמין לזה. יש לו טוב או רע לו? טוב לו. המבוגר לא יאמין לזה, למה הוא לא יאמין לזה? כי יש לו שכל. זאת אומרת, הרבה פעמים בחיים בן אדם רע לו בגלל השכל שלו. ברגע שיש לך שכל, יש לך מגבלה. אתה לא יכול לחשוב בלי שכל, אתה לא יכול לחשוב נגד השכל. זאת אומרת, השכל גם מאפשר לך לחשוב יותר מהר, אבל הוא גם מגביל אותך שאתה לא יכול לא להקשיב לו. השכל דומה לצורך העניין, נגיד, זה לא כל האמת, אבל נתן פרספקטיבה עכשיו, השכל דומה נגיד למנוע מהיר. מה עדיף לך? לנסוע לשני קמ"ש או 200 קמ"ש? 200, אבל מה קורה אם אני אומר לך, אתה לא יכול לעצור את המנוע של ה-200? או שני קמ"ש, מה אתה מעדיף? ובשתיים אתה בבעיה, פה אתה תקוע על שני קמ"ש, לא תגיע אף פעם לשום מקום, פה אתה תקוע על 200 קמ"ש, אתה תתרסק. אמנם תיסע מאוד מהר, אבל אתה קשה לך לשלוט בו. זאת אומרת, גם שכל, הוא גם כאן סוג של מגבלה. הרבה פעמים, עוד פעם, בן אדם בחיים יכולה לקרות לו סיטואציה, והוא לא מסוגל להתמודד בגלל השכל שלו. זאת אומרת, השכל שלו לא מאפשר לו להיות תמים. השכל לא מאפשר לך להיות נאיבי. נגיד שמי שינסו אותה. עכשיו, רע לה, למה רע לה? כבר לא נשים אותה יותר. למה רע לה? רק בגלל השכל שלה. אם לא על השכל, אין איזשהו משמעות. בגלל השכל שאומר לה, זה לא טוב, זה לא זה, זה לא זה, אז רע לה. ויכול להיות שעכשיו היא עוד הרבה שנים תסבול בגלל השכל. נגיד בחורה, נגיד לא נראה טוב, לדוגמה. אכפת לה, אם אין לה שכל, אכפת לה? לא אכפת לה. למה אכפת לה? כי יש לה שכל, כי היא מבינה שזה לא טוב, היא מבינה שזה, יש לה הבנה, היא מבינה. אתה נגיד דוגמה, נגיד תרוויח פחות כסף. נגיד, רע לך. למה רע לך? כי יש לך שכל. אם לא לך שכל, לא בכלל לא היית יודע שזה רע. היית אומר, מה זה משנה כמה אני מרוויח? עכשיו, אתה יכול להגיד לעצמך, מה זה משנה כמה אני מרוויח? לא, למה? מי מפריע לך? השכל. שנייה, זאת אומרת שיש לנו יתרון בשכל, שיכול למצוא לך פתרונות. ויש לנו יתרון באין שכל, שאתה מטומטם, שככה אתה לא רואה שיש בעיות. לפעמים יש בעיות שאתה יכול לפתור אותן בזכות השכל, ולפעמים יש בעיות שאתה לא יכול לפתור אותן בגלל השכל. השכל לא מאפשר לך להיות מטומטם. לפעמים אתה אומר, אם לא היה לי שכל, היה עדיף. אלא מה, בגלל שבן אדם יש לו שכל, הוא לא חושב על זה, אבל ביום אם לא היה לך שכל, כל הבעיות שלך נעלמות. ולכן, הפתרון האידיאלי זה להיות יותר חכם מהשכל. שאתה יכול לשחק עם זה איך שבא לך. אתה גם יכול להיות עם שכל, ואתה יכול להיות בלי שכל. ברגע שבן אדם מאמין בשכל, הוא בבעיה והוא דפוק והוא תקוע בדיוק כמו בן אדם בלי שכל. שניהם בבעיה. הוא טיפש אהבל, והוא לא יודע איך לפתור בעיות, והוא אהבל מאמין לשכל שלו. שניהם בבעיה. האידיאל זה שאתה נמצא מעל שניהם, ואתה יכול כשבא לך להקשיב לשכל,
וכשבא לך להטיל ספק בשכל ולהגיד לשכל אתה לא מחייב אותי, שהשכל הוא לא יהפוך להיות אילוץ, אלא שהוא יהפוך להיות אפשרות, שהמנוע של ה-200 קמ"ש הוא לא הופך להיות, אני נותן לך לנסוע ל-200 קמ"ש, אבל אתה לא יכול לחבות את המנוע. לא, שאני יכול לשלוט בזה, אני יכול לשלוט מתי אני נוסע מהר, מתי אני נוסע לאן, באיזה מהירות אני רוצה. עכשיו, רוב האנשים בעולם שיש להם שכל, הם מאמינים בזה. הם לא מבינים שכל השכל וכל החוכמה שלהם זה הכל כלום. כלום, כלום לגמרי, שום כלום. בן אדם, תקחו נגיד דוקטור שלמד 10 שנים, 20 שנה, 50 שנה, הוא מבין הרבה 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 דברים, אבל הוא בטוח, יש לו הבנה, הוא מבין, והוא חושב, מה, האם הוא יכול לחשוב שכל מה שהוא מבין זה כלום, ולהגיד, כל מה שאני מבין זרוק לפח, אני רוצה לעשות הפוך, או לא? הוא לא יכול לעשות. זאת אומרת שהוא מוגבל. אמנם השכל נתן לו עכשיו עוד מיליון ידע, אבל עכשיו הוא גם לא יכול לפעול אחרת. עכשיו הוא לא יכול סתם ללכת ברחוב כמו בן אדם פשוט, ולהגיד, מה אכפת לי אם אני אמות מחר, למה? נגיד, אני אקיים את האפורה, כי יש לי שכל, אני מבין שזה ככה, אבל שזה ככה, מבין. זאת אומרת, הוא לא יכול לקחת את השכל ולחבות אותו. להגיד, השכל הזה לא מעניין אותי, כל השכל הזה זרוק לפח, זה לא אמיתי. הוא לא יכול. למה? כי השכל שלו יותר חכם ממנו. החוכמה היא, זה להיות יותר חכם מהשכל של עצמך. לקחת את הדבר הכי חכם שאתה יכול לחשוב עליו, כגון לדוגמה שלא יכול להיות שדבר מפוחו זה ביחד, ולהגיד, גם זה אני לא שם על זה. מבחינתי, גם דבר מפוחו זה אחד. ואז אתה יותר חכם מהשכל של עצמך. עכשיו, גם מישהו יגיד, אז מעכשיו אני אגיד דבר היפוכו זה אחד, זה דק בשכל. יש שכל עד יותר גדול, לא משנה, שבו יוצאים מהשכל לגמרי, ואז אתה יכול לשחק, מתי שאתה רוצה, אתה אומר, אני לא יודע כלום, אין שום, ואז אחרי שכל לא מביא לך חסרונות, מתי שאתה רוצה, אתה יכול להשתמש בשכל, הוא מביא לך יתרונות. אבל תזכרו, שכל מגביל אותך. לדוגמה, יש ברבי נחמן, בסיפורי מעשיות, סיפור על בחור שהיה תם. היה תם. הוא אמר לאשתו, תביא לי בשר לאכול, הייתה מביאה לו לחם. הוא היה אוכל, אומר, איזה בשר טעים. הייתה מביאה לו, אומרת לה, עכשיו תביא לי מיץ, הייתה מביאה לו מים. שותה תם, אומר, איזה מיץ טעים, תביא לי יין, מביאה לו את אותם מים, אומר, איזה יין טעים. תביא לי קולה, מביאה לו מים, אומר, איזה קולה טעימה. עכשיו, הוא יכל לעשות את זה, כי הוא היה תם. אתה לא יכול לעשות את זה, כי יש לך שכל. זאת אומרת, השכל לא מאפשר לך להגיד מה אכפת לי, השכל לא מאפשר לך להגיד זה טוב. אם נגיד עכשיו ישרפו אותך באש, ואני תגיד, אני אגיד לך, אתה יכול להגיד שזה טוב? תגיד לי לא. למה לא? כי זה לא טוב. מי אומר לך שזה לא טוב? השכל אומר לך זה לא טוב. זאת אומרת, השכל הוא גם טוב, אבל הוא גם עושה לך רע. ולכן החוכמה זה להיות יותר חכם מהשכל, ואז אתה יכול לשחק איך שבא לך. הבנו? פשוט? ברור? כן. אוקיי. מי אמר לך את זה עכשיו הברור הזה? השכל או אין שכל? עכשיו, זאת אומרת, ברור זה שכל. אולי כל זה מה שאמרת עכשיו זה קשקוש בכלל.